אנחנו בשיעור 7, נושא משולש ושוקיים, ובמקביל זה חפיפת משולשים. הקישור של המצא למטה, בואו נתחיל. המשולש ABC הוא שווה שוקיים. AB שווה AC. BD ו-C גבעים לשוקיים. BD ו-C גבעים לשוקיים. הוכח BF שווה ל-CF. אז הנה, העתקתי נתון, צריך להוכיח, לא התעמקתי. עכשיו אני אתחיל. המשולש ABC שווה שוקיים, אני יכול לרשום AB שווה ל-AC, ואני יכול לרשום משולש ABC שווה שוקיים. אני ארשום AB שווה AC נתון. עכשיו אומרים לי ש-BD ו-C גבעים לשוקיים. מה אני מרוויח מזה ש-BD זה גובה לשוק AC? מה אני מרוויח? מעבר למלל, גובה. שהזווית הזו 90 מעלות, כי מה עושה גובה? יוצא מהקודקוד אל הצלע שמולו ויוצר איתה 90 מעלות. מונח אליה, יוצר אליה איתה 90 מעלות. אז אני ארשום, זווית D שווה לזווית E, כנ"ל כמובן הגובה הזה, CE, הוא גובה, אמרו לצלע AB, ולכן יוצר איתה 90 מעלות. אז אני רושם, זווית E שווה לזווית D שווה 90 מעלות. ומאיפה אתה יודע את זה? נתון BD, CE גבהים לשוקיים, נרחיב את זה. אז כמו שאמרנו, אתם כבר אמורים לזהות, עשיתי את זה כבר עם תיכון, עשיתי עם זה עם חוצה זווית, עכשיו עם גובה. את המשולש הזה ואת המשולש הזה אני הולך לחפוף. פה שכחנו את האות F. את המשולשים האלה, BDC ו-EBC. אז יש לנו זווית C, אתם רואים זווית C במשולש הזה, שווה לזווית B במשולש הזה. זווית C שווה לזווית B, זוויות בסיס שוות במשולש שווה שוקיים, אפילו אני נוהג גם לציין איזה משולש שווה שוקיים, ABC. זווית C שווה לזווית B, אז כבר יש לנו זווית ויש זווית. זוכרים מה אמרנו? אם ראינו בשני משולשים, כן? ששתי זוויות שוות בהתאמה, שתי זוויות שוות בהתאמה, אז גם השלישית שווה. כלומר, אם זווית D שווה לזווית E במשולש הזה, וזווית C במשולש הזה שווה לזווית B במשולש הזה, PC. מה זה אומר? אוטומטית, הזווית השלישית במשולש הזה שווה אוטומטית לזווית הזו במשולש הזה. אתם רואים? עוד פעם, הראינו שתי זוויות שוות, זו שווה לזו ו-B שווה ל-C, אז אוטומטית השלישית במשולש הזה שווה לשלישית במשולש הזה. בתחילת החומר אמרתי לכם, אם שתי זוויות שוות בהתאמה בשני משולשים, אז גם הזווית השלישית בכל משולש שוות ביניהם, בסדר? אבל עכשיו כבר אמרתי לכם שעם הזמן אני אסתפק בנימוק המקוצר. למה אמרתי את זה? כדי שתבינו מאיפה זה בא. זווית C1 שווה לזווית C2, סכום זוויות במשולש 180 מעלות, בסדר? זה נימוק שהוא מתקבל. ויש לנו את המסורת BC שווה ל-BC, צלע משותפת. צלע משותפת. ומכאן נובע שמשולש BDC חופף למשולש BEC על פי זווית צלע זווית. עשינו את זה בשיעורים הקודמים. אני אכתוב את זה, אבל אפשר לכתוב את זה, אבל אני כבר מזהה שאני לא צריך לצורך ההוכחה. למה אני לא צריך את זה לצורך ההוכחה? כי אני מסתכל, אומרים לי תוכיח ש-BF שווה ל-CF. BF שווה ל-CF. הרגע הראיתי שזווית C1 וזווית B1 שוות, אני מחק את כל, אני לא הולך לעשות חפיפה בסוף, ויתרתי. למרות שכבר הראיתי לכם, אם הצלע הזו משותפת, אז יש לנו צלע משותפת, יש לנו זווית, צלע זווית. ובמשולש השני, זווית B, צלע זווית. אז המשולשים חופפים. אבל בגלל ששאלו אותי את זה, אז אני אתמקד במה ששאלו. אם זווית C1 ו-B1 שוות, מה זה אומר על המשולש BFC, שהוא משולש שווה שוקיים. מכאן נובע משולש BFC שווה שוקיים.
זוויות, אם זוויות הבסיס שוות, אז המשולש ושוקיים. בסדר? ושוקיים. שוב, אפשר לומר, אם שתי זוויות שוות משולש, אז זה משולש ושוקיים, וזה הופך להיות הבסיס. אז אם זה משולש ושוקיים, מכאן נובע, BF שווה CF. משל. בסדר? זהו. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם. אני יודע לכם, תעשו לי רק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, אז תודה, ביי ולהתראות.